ליגת הבורסה לניירות ערך. שוב שלום וערב טוב לכם מעמדת השידור באצטדיון טוטו טרנר. הפועל באר שבע מארחת את מכבי תל אביב. בעשור האחרון שתי הקבוצות הללו סיפקו לנו אין ספור משחקי עונה. בעונה הזאת, עונת 2021, הפועל באר שבע קצת מאחור. מכבי תל אביב, אחרי הניצחון הגדול על מכבי חיפה בשבוע שעבר, מרגישה שהיא לגמרי בתמונה. גם אם מכבי חיפה כבר עשתה את שלה במחזור הזה אתמול עם 3-0 מול כפר סבא, התל אביבים רוצים לצמק את הפער ל-5. הוא מסתובב טוב ונבעט החוץ על היציע על ידי איתי שכטר. חוזז או טל בן חיים, מי יהיה האיש שיבעט? חוזז, כדור טוב, ביטה נוגע בו וזאת תהיה קרן נוספת לזכות מכבי תל אביב. כדור טוב אבל לא חזק מספיק ולכן לביטה היה לו מספיק זמן לקחת את זה גם מבלי לזנק. השוער של מכבי תל אביב ממהר להוציא כדור טוב למתן חוזז. שכטר בשפיץ, עכשיו גם גולסה ובן חיים מצטרפים. חוזז עובר בקלילות, שכטר נופל, אין עבירה ויש פה 1-0 גדול, פשוט גדול של טל בן חיים. חיכה בסבלנות וכיוון את זה עם כוונת לפינה הרחוקה ומכבי תל אביב עולה ליתרון. היא לא צריכה לשחק כדורגל גדול, היא פשוט מתחילה להבין שלא צריך יותר מזה כדי לנצח משחקים. גול שמתחיל אצל השוער. וזה פעם ראשונה שמכבי תל אביב עשתה את זה מהר. תראה ברגע שמתן חוזז עושה את האחד על אחד נפלא. תראה עכשיו, שניים, שלושה שחקנים מצטרפים לכיוון הרחבה. סוף סוף מכבי נעה מהר, והביתה של טל בן חיים, עם הרגל הכביכול חלשה שלו, עם הפס, מסובב לפינה הרחוקה. שער שני ברציפות שלו. פעם שנייה שמתן חוזז מבשל את טל בן חיים, שער. עוד איבוד כדור של באר שבע באזור המסוכן. דור פרץ עכשיו מוציא את הרוחב. חוזז לא מצליח לבעוט את זה למסגרת, אבל באיזו כלילות מכבי תל אביב מטיילת ברחבה של באר שבע. באר שבע עושה שטויות. הנה דור פרץ. מעביר את זה לריקן. ארבעה על ארבעה. ריקן עם הכדור. פשיץ' לידו. ריקן בשמאל. מעל המסגרת. רוצה להפקיע אבי ריקן. והנה עוד הזדמנות. פשיץ' מבזבז גם, גם את ההזדמנות הזו. כמה החמצות למכבי תל אביב. ג'וזואל לדעתי מאבד עם הגב, באר שבע לא יודעת איך לשחק. הליגון בועט טוב, טננבאום מצליח להדוף. הילד שעלה מהספסל כמעט עושה כאן אחת אחת עם אולי הביתה הטובה ביותר של הפועל באר שבע הערב. מכבי תל אביב מנצחת בבאר שבע 1-0 ושומרת על פער 5 הנקודות ממכבי חיפה. זה לא היה הניצחון הכי יפה בעולם, אבל מי יזכור את זה? מכבי תל אביב באה לבאר שבע במטרה אחת, לחזור הביתה עם 3 נקודות, והיא הצליחה לעשות את זה.